הנעל שלך נראית רעבה. לעזאזל! מרוב בעיטות בכדור, זה כבר הזוג השני שמתפרק. אפשר לתקן אותה, תן לי. זה מדביק מצוין. איכס. תפוס אותי. אוי, נו. מאוחר, אני חייב לרוץ, כבר כמעט 6:45. אתה שוב צריך ללכת לעבודה? כמובן, מה את חושבת לך? ואני? איפה הלורנס שלך? שמה לורנס. לורנס, חתיכת מטומטם. אז איפה הלורנס הזאת? להתראות, אנטון! להיט פצפונת! לורנס! לורנס! בחיי, איזה מין אומנת את שאני צריכה לרוץ לחפש אותך ואת מתעסקת לך עם חבורת פרחחים ברחוב. הייתי עלולה ללכת לאיבוד. את ללכת לאיבוד? אל תצחיקי אותי. הופ. אותך אי אפשר לאבד. את כמו בומרנג. את רוצה שנקנה גלידה? אוף, שוב לקנות גלידה? ג'ובאני, בוא הנה. תביא מנה גדולה בחינם לפרפר הלילה הכי יפה. סוביטו. אלורה. הופלה. תפסתי. היי קרלוס. מה את עושה כאן? צ'או במבינה. וניל בשביל הסניוריטה ואספרסו כפול בשביל אורנציה, קומה סימפרה. שלום אנטון. אלורה. כבר נתת לנעל שלך לאכול? מצחיק נורא. מה קרה? כלום לא קרה. אמא שלך מרגישה יותר טוב? שאלה טובה, פצפונת. גם אני הייתי רוצה לדעת. בשבוע הבא היא תחזור לעבודה. שמעתי את זה כבר 1000 פעמים. לא, באמת. ביום שני היא תגיע. אתה תראה. אני אגיד לך. אם אמא שלך לא תבריא בקרוב, אצטרך להביא מלצרית אחרת. אי אפשר להמשיך ככה. יכניסו אותי לבית סוהר על זה שאני מעסיק קטין בגילך. בשביל מי השוקו? אתם רוצים שאזור? אני אפילו יודעת לבשל קצת. רק זה חסר לי. לא תודה, זו העבודה שלי. מה בעצם הבעיה של אמא שלך? כבר אמרתי לך. יש לה שפעת. כל הזמן? שפעת לא נמשכת כל כך הרבה ימים. אצל אמא שלי זה יותר מסובך. הרעות שלה לא בריאות כל כך, והסימפונות גם כן. איזה סימפוניות? סימפונות! יש לה ברונכיטיס. מה אתה אומר? אם יש לה ברונכיטיס זה באמת רע מאוד. אמא לא יכולה להבריא כאן. היא צריכה לנסוע לשמש, לים, לפחות ל3 שבועות. והיא צריכה לא לדאוג ולא לחשוב על כלום. זה הכי חשוב. אז תיסעו לים? זה עולה לפחות 1000 מרק. 1000 מה? וזה כל כך הרבה כסף? בשבילך ובשביל אבא שלך אולי לא. פצפונת, בואי, הולכים הביתה. אני צריכה ללכת. להיט! להיט. היי, פרינססה, תתני ללורנס ערב חופשי היום? עזוב אותי, אני לא מסיכה. אוללה, פרינססה במצב רוח לא טוב. נתראה אחר כך. צ'או! למוק הטעם יש ממש כמו קפה, וצבע הווניל לבן כל כך יפה. תות שדה החיטה, הנה הפירות, והלימון עושה שיניים לבנות, והלימון עושה שיניים לבנות. וברצוני להודות לכם, קולגים יקרים שלי, על המילים החמות. במשך 10 שנות עבודתי כקרדיולוג במחלקה לטיפול נמרץ בבית החולים שלנו, נהניתי מתמיכתכם, עזרתכם ושיתוף פעולה מפרה. שלום אבא!
זו ביתי הקטנה. לואיז, אמרי לאורחים ערב טוב. ערב טוב, בונסואר, גוד איבנינג. שמי לואיז, אבל כולם קוראים לי פצפונת. גוטה נחט, בונוי, גוד נייט. בונוי? כן. איפה הייתי? כן. בואי, פצפונת, תאכלי משהו, את ודאי רעבה. אני שונאת את הריח של ביצי דגים. אמא צלצלה היום? היא בטח לא הצליחה למצוא טלפון באפריקה. כן, בטח. עוד אין להם טלפונים ביבשת אפריקה. רק טופי טמטם. היי, מיס צרפת, הסנדוויץ' שאת אוכלת עלה לפרופסור 200 מרק. בכל מקרה, מישהו צריך לאכול את זה. קוויאר מתקלקל מהר, אז מה זה משנה? 200 מרק? ב5 כאלה אמא של אנטון תוכל לנסוע לים. אני לא בטוחה אם יקבלו שם קוויאר כתשלום. נו, תני הנה. כמה שווה הסנדוויץ' שלי, ברטה? לא יותר מ2 מרק, אז את יכולה לאכול בשקט. תיכנס למיטה החמוד שלי, כן? מיד, אמא. לילה טוב. זהו, אז נשארנו לבד. נמאס לי. בסך הכל משעמם. רק אפשר להסתכל בכן, זה הכל. או אמא, מתי כבר תחזרי אליי? domani. Ciao. Sì, ciao. ולכן כבר לפני מאות שנים חקרו בני האדם את הכוכבים והצליחו לאתר מערכות כוכבים שונות. אבל האם גרמי השמיים אכן משפיעים בדרך כלשהי על אופיינו או על גורלנו? את זה קשה לקבוע. לוקאס, אמור בבקשה את שמות המזלות שאתה מכיר. אני מזל שור, וידוע שזה מזל סופר קול. אני מבין, סופר קול וסופרמן. ואת יסמין, מה את? סתומה. תאומים. והם ידועים כהכי טיפשים מכולם. תאומים. ילדי האביב. שמחים ובעלי דמיון עשיר. אנטון, איזה כוכבים אתה מכיר? אנטון! אנטון, אני מצטער להעיר אותך, אבל עוד לא גמרנו את השיעור. מה קורה לך לאחרונה? אני לא יודע, אני מצטער, אבל היה חשוך כמו לילה. אתה מתכונן להירדם כאן כל יום? אתמול בשיעור מתמטיקה? בשבוע שעבר ציור? אתה צריך לשכב לישון מוקדם יותר. נכון, אתה צודק. היית תלמיד כל כך טוב. אנטון, אני נאלץ לכתוב לאמא שלך מכתב. אי אפשר להמשיך כך. זה לא נורא. בסדר, הוציאו את היי האטלסים. אנטון, באיזה מזל אתה נולדת? מזל נמנום. לא, אנטון הוא ילד שלי מלא. בטח מזל דגים. אאוץ'. היי, צ'רלי!
היי פצפונת מותק, מחכה לחבר שלך אנטון? הוא לא יבוא היום, הוא יתאהב במישהי אחרת. עזבו אותי! הסתלקו מכאן מטומטמים! את קראת לי מטומטם? בדיוק כך, החצופה קרא לך מטומטם. מה יש לכם? עזבו אותי! עזבו אותי, אתם לא נורמליים, עזבו אותי! אז תבקשי סליחה מאדון צ'רלי. לא שמעתי שהיא ביקשה סליחה. אדון צ'רלי! בריון צ'רלי מתאים יותר! נו, תני לצ'רלי נשיקה ותגידי שאת מתנצלת. אתה מגעיל! עזבו אותה! היי, מה קורה כאן לכל הרוחות? יצאתם מדעתכם? לואיס פוגה. את בחוג ההיאבקות או מה? אבל אנטון התחיל את זה. הוא קרא לי בשמות ואחר כך הפיל אותי לרצפה. איזה שקרן מלוכלך! אתה התחלת! פצפונת! התכוונתי לואיס. אני לא מאמין למשמע אוזניי. איך את מדברת? היא צודקת! לא עשינו להם שום דבר! צ'רלי וריקי, הם התנפלו על פצפונת, אז הייתי חייב להתערב! יורד לצ'רלי דם. מישהו הרביץ לו. נכון, זה היה אנטון. אתה משקר זה כל יספיק. הזמן! כולכם תקבלו נזיפה, כל אחד ואחד. אבל גם אנטון. אין לך מה לחייך, צ'רלי קופקה. זו כבר הפעם השלישית בשנה הזאת, ופירוש הדבר שהוריך יוזמנו לפגישה עם המנהל. מחר ב-2 אחר הצהריים. הבנת? אני לא יודע אם לאמא שלי יהיה זמן מחר. אז תביא את אבא. זה בטח אי אפשר. אל תהיה כל כך בטוח. אני אמצא את אביך. באמת? אמא שלי תשמח מאוד לשמוע את זה. אוף, מכאן. היי ריקי! ואתה? אתה בא? אולי תסביר לי מה קורה לך. אני רוצה לעזור לך, אנטון, אבל אתה חייב לדבר איתי. אתה שומע? למה אתה לא מספר למורה את האמת? תגיד לה שאמא שלך חולה, ושהיא לא יכולה לעבוד, ואתה חייב לעבוד במקומה. לכן אתה עייף כל כך. אני בטוחה שהוא יבין אותך. את לא מבינה אותי פצפונת. אני לא רוצה שמר ברמזר ידע. אני כבר אסתדר. חוץ מזה, אסור לי לעבוד בשום מקום. גם בגלידריה. לילד בגילי אסור לעבוד. אז מה? אבל פצפונת, אני חייב לעבוד. אם ג'ובאני יזכור מלצרית חדשה, לאמא שלי לא יהיה לאן לחזור. הבנתי. ואבא שלך? איפה הוא נמצא בעצם? אבא שלי, הוא מת. לפחות אמא שלך תמיד איתך. שלי תמיד בארצות רחוקות. למשל בווגדוגו, שם היא נמצאת עכשיו. למטרות טובות כמובן. וגה מה? וגדוגו. אין מקום כזה. יש ועוד איך, וגדוגו באפריקה. אני הוראת פצפונת. וגדיגו וגדוגו, להיט טנטן. מה אתם אומרים על חשבון הטלפון? איך הגענו לסכום כזה? ברטה זו בטח את. אין לך איזה מאהב בחוץ לארץ? תפסיקי לדבר שטויות. אבא שלך עוד עלול להאמין שאת צודקת. למה לא, ברטה? את בהחלט עדיין יכולה למצוא חן. והמחזרים הצרפתיים שלך, לורנס? אני יודעת מה נעשה אחר כך, אבא. אתה ואני נלך לגן החיות. כי אתה נראה חיוור מדי, פרופסור. תלכי עם לורנס, חמודה, אני הולך למרפאה. כל הזמן מרפאה. אני כבר חולה מזה. בדיוק. המרפאה זה מה שמפרנס את כולנו. אז אולי תיתן לי 1,000 מרק, בשביל מה את צריכה פתאום 1,000 מרק? בשביל החבר שלי, אנטון. הוא במצב קשה מאוד מאוד. אין לו הורים? רק אמא, והיא חולה. היא לא יכולה לעבוד. אז שתבקש קצבת סעד. המדינה דואגת לזה. אבל אתה ואמא עוזרים לאנשים מסכנים. תכף אתחיל לבכות. לגברת גסט, יש בעיות עם הסימפוניות. את מתכוונת סימפונות? כנראה. אולי לפחות תסכים לבדוק אותה, פרופסור? זו לא ההתמחות שלי. אני מטפל במחלות לב. חבל. תראי מה יש לנו כאן. מעטפה מאמא.
גמרי קודם את האוכל. ואחר כך יש לך שיעור בצרפתית. נכון, אני לומדת המון כשאת מדברת בטלפון. זו בגדוגו. איש לא דואג לילדים האלה. הם גדלים לבדם. אין להם כל התנאים שיש לך, ולכן אני כאן. אני בטוחה שאת מבינה. מחר, כאן במחנה שלנו, נחנוך באר. זה יהיה מאורע, כי מים הם מקרה המציאות כאן. אני מתגעגעת אליי, חמודה, ואוהבת אותך מאוד. אוהבת מאוד מאוד. אמא, גם אני מתגעגעת אלייך. אמא, לא אמרת שהיום תצאי החוצה? זה לא הולך? את צריכה לקום. אבל יש לי סחרחורת. הכנתי לך חביתה. עצלנית, קומי. תכף תחטוף עכבר קטן. כדאי לך לברוח. אני אשיג אותך. על חולה. את לא יודעת לקרוא? הכניסה לתלמידים אסורה. אני מצטערת, אבל איפה מר ברמזר? זה דחוף. מר דוקטור ברמזר. נכון. איפה אדון דוקטור ברמזר? התלמידה שלו? לא. איזה עניין יש לך אליו? אני לא יכולה להגיד לך, אבל זה חשוב. גם למורים יש זכות לנוח בהפסקה. זה באמת חשוב מאוד. או לא. הילדים האלה מסוגלים לעצבן. זה עניין של חיים ומוות. לפי דעתי הוא בשיעור התעמלות, עם כיתה ה'. מי? מר ברמזר, אותו חיפש. את בטוחה שזה דוקטור ברמזר? והיא עוד מתחשפת. מה אתה עושה כאן? אתם משגעים אותי. וזה עוזר לי להירגע. רציתי לדבר איתך, מר ברמזר, מר דוקטור ברמזר, בעניין אנטון. כן? בקשר לנזיפה ולמכתב. לא שלי, זה בסדר. אבל של אנטון. זה לא צודק. למה זה לא צודק? מפני זהו. אנטון עייף נורא בזמן האחרון. בגלל זה הוא נרדם בכיתה. והסיבה, כי הוא עובד בגלידריה עד מאוחר בלילה. אבל אין לו ברירה, כי אמא שלו חולה מאוד כבר הרבה זמן ולא עובדת. ורק שניהם בבית, אין לאנטון אבא. ואם אנטון לא יעבוד במקום אמא שלו, היא תאבד את המשרה, כי ג'ובאני יביא מלצרית חדשה. אתה מבין? אפשר לומר? טוב מאוד. אבל אם תכריח את אנטון להפסיק לעבוד, לא תעזור לו בזה, מפני שאמא שלו תדאג יותר ותהיה יותר חולה. אז חשבתי שאולי תוותר על המכתב ועל הנזיפה.
למה אנטון לא בא אליי בעצמו? הוא מפחד ממני? מפחד? לא, הוא מתבייש כי לאמא שלו אין די כסף. וחוץ מזה, לפי החוק, אסור לילדים לעבוד. אז מה את מציעה לעשות? אני לא יודעת. נחכה עד שגברת גס תבריא, והכל יהיה בסדר. זה לא פתרון, לואיז. אם גברת גס לא מסוגלת לטפל בבנה, אי אפשר לשבת בחיבוק ידיים. צריך לעשות משהו. אסור שאנטון ישכב לישון כל יום מאוחר כל כך. אתה בטח צודק, אבל גם המכתב לא יעזור, זה בטוח. והתגרה? זו אשמתי, המורה. אנטון רק בא כדי להגן עליי. את חברה טובה מאוד של אנטון, נכון? בסדר. אני אגיד לך מה נעשה. נשכח מהמכתב ומהנזיפה, וכשגברת גס תבריא, אז שוחח איתה. אולי יוכל לעזור במשהו. ממה בדיוק היא סובלת? לא יודעת בדיוק. אנטון אומר שזו שפעת או משהו כמו ברונקוטו. את מתכוונת ברונכיטיס. כן, אני תמיד מתבלבלת בשם הזה. קרלוס, siempre di ragazzi. קרלוס, תתרכז בעבודה. סי, ג'ובאני, קרלוס, lavorare. היי, קרלוס! איפה? אנטון? פצו. מה העניין, פצפונת? אני יכולה לעלות למעלה? חכי, אני יורד למטה. למה אני לא יכולה לעלות אליך? את יודעת למה? כי אמא שלי חולה, היא זקוקה למנוחה. תראה לי את הקבר של אבא שלך. בשביל מה? סתם כך. אני לא יודע איפה הוא. תפסיק לשחק עם המקל הזה. תגיד, איפה אבא שלך מת? את שאלת המון שאלות. אולו קפוצ'ינו. היי, אנטון, אתה רוצה להכנות את המכונית? בטח! אז קדימה. אתה יודע לנהוג? איזו שאלה? קרלוס הראה לי איך. לאט, חמוד שלי, בזהירות. אל תדאג. באיזה מהירות אפשר לנסוע? אפילו 150 קמ"ש. אני מתכוון בכביש המהיר. אנטון, איפה אתה? אני הזמנתי קפוצ'ינו. מיד, סניור, סוביטו. אני מצטער על העיכוב. המלצרית שלי חולה. שלום, פרינססה קטנה, מה שלום האבא המליין שלך? הוא לא יכול לתת משהו קטן למהגר מסכן? אולי צריך לחטוף אותך קודם. לא תפחיד אותי, קרלוס. תחשוב על משהו מוצלח יותר. דרישת שלום ללורנציה בשמי. Je préfère les pommes de terre aux pâtes. Je préfère les pommes de terre aux pâtes. תרגום בבקשה. אני מעדיפה תפוחי אדמה על אטריות. זה לא נכון, אני אוהבת אטריות. מה זה משנה? את לומדת צרפתית. עוד פעם. לא, אני שונאת תפוחי אדמה. חוץ מצ'יפס. טוב, אז תגידי, je préfère les pommes frites aux pâtes. Je préfère les pommes frites aux pâtes. פומפריץ ושוב פומפריץ. אני מכינה לביבות גבינה. גועל נפש. אבל ברטה, je préfère les pommes frites aux pâtes. אכלנו אטריות 3 פעמים השבוע. בואי נמשיך, פצפונת. חזרי אחריי. Mon père préfère le vin à la bière. מה את מדברת, לורנס? אני לא שותה יין. או! את יודעת מי צלצל קודם? מעין לי לדעת, פרופסור. אני לומדת צרפתית כל היום. אמא. לא. כן, ונחשי מתי היא באה? מתי? מחר ב1. מה תגיד על זה, מדמוזל? מה אני אומרת על זה, אבא? זה פורמידבל, זה ממש פנטסטי. כבר כמעט שכחתי איך אמא שלי נראית. פצפונת, תמשיכי ללמוד צרפתית. מחר נחגוג יחד.
אשתי הצליחה מאוד בגדוגו, ויהיו לנו הרבה אורחים מחר. באמת? ברטה, אני צריך לדבר איתה. הרבה אורחים זה הרבה עבודה. שמעת את זה, לורנס? אמא שלי חוזרת הביתה. אני לא חרשת. מותר לי להזמין את אנטון למחר? אני רוצה שהוא יכיר את הוריי. הוא עוד לא פגש אותם ולא היה אצלי בבית. שפרפר לפומפריט או פת. ואז מה היה קורה? אז אבא היה מכריז הכרזה. מה הוא היה אומר? גוף מושלם, גמיש כמו מגומי, רוקדת עם חישוק כמו בחלום ועוד שטויות. עכשיו אתה נראה כמו לוחם אינדיאני אמיתי. וואו. ואחר כך? אז הייתי עולה לבמה ומתחילה לרקוד. קיבלת הרבה מחיאות כפיים? כמובן. ואבא היה גאה בך? אני חושבת. מה אתה מסתכל? אז איפה הוא מת בעצם? מה איפה? איפה? כאן או באיזה מקום? בברלין אני חושבת. את חושבת? חשבתי שאהבתם זה את זו. זה היה בברלין. ושם הוא גם קבור? כן. אולי תלמד להיות עוזר שלי. ביום שני תחזרי לעבודה, אמא? ג'ובאני כבר מתעצבן. אני לא רוצה להדביק מישהו. כשעובדים עם אוכל אי אפשר להשתעל. אנטון! לא הספיק אפילו לבית הספר של אנטון. אין לך מושג כמה ילד בגילו עולה. זו הפעם הראשונה שאני חולה ב4 השנים האחרונות. מובן שאסביר לו את זה. אני יודעת. אבל הוא גם בן שלך. שלום פצפונת. שלום. לאט מותק, לא בפראות כזאת. שלום ריכרד. ברוכה הבאה הביתה, אמא. איך היה שם? מה שלום הפילים? ראית הרבה פילים? שמעתי שיש המון חיות באפריקה. יש שם גם רכבת תחתית? ואיך הפילים חוזרים בלילה לגן החיות? מותק, נדבר אחר כך. תודה שבאתם, יש לי כאב ראש נורא. עוד מעט נגיע הביתה ותוכלי לנוח. ברטה הכינה כל מה שנחוץ. מתי האורחים יגיעו? בערך בשעה 7:30. אני יודע שזה מאמץ גדול, אבל זה חד פעמי. השגריר של בורקינה פאסו חזר לברלין והוא רוצה לשוחח איתך. וגם המשלחת מנמיביה תהיה. לא במשרד החוץ. דווקא היום. כמה אורחים הזמנת? לא הרבה, 40 בערך. מה נלבש? יקירתי, יש לך ארון מלא. ואחרי טיסה של 10 שעות. פצפונת, איפה את? הזדרזי, אמא רוצה לנוח. אני באה!
בקרוב אחזור לצרפת האהובה שלי. אני חוששת שזה יזכיר לאורחים האפריקנים שלנו את השלטון הקולוניאלי שלכם. שלא היה גרוע כל כך. לורנס, לא כדאי שהפרופסור ישמע אותך, זה בית בעל השקפות ליברליות. לורנס, למה את צריכה לחזור לצרפת? כשלא תהיי פה, מי יטפל בי? פצפונת שלנו במצב רוח לא טוב היום. אתם מכירות את דלידה? איזו שאלה? Merci pas pour moi, mais tu veux bien les offrir à une autre qui aime les étoiles sous les dunes. Moi, les mots dans mon de douceur se posent sur ma bouche, mais jamais sur mon cœur. Encore un mot, juste une parole. Parole, parole, parole. Que tu es belle. Parole, parole, parole. Que tu es belle. Parole, parole, parole. Que tu es belle. Parole, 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 parole. Que des paroles que tu sais. אמא, את ישנה? הבאתי לך תה. תודה קטנה שלי, שימי אותו על השולחן. כבר שמתי. מה? חשבתי, אמא, למה דווקא היום יש לנו אורחים? כבר הסברתי לך. זה בגלל כל הכספים שצריך לגייס לעבודה באפריקה. חבל. למה חבל? ככה, קיוויתי שנוכל לעשות משהו לבדנו. רק את, אבא ואני, בלי אנשים זרים. יכולנו ללכת למשל לאכול גלידה אצל ג'ובאני וקרלוס, עם אנטון, או משהו כזה. פצפונת, אסור לך להיות אנוכית כל כך. לך יש כל טוב, לא חסר לך כלום. יש לך הורים, חיים מסודרים, חדר מלא משחקים ומטפלת שדואגת רק לך. יש ילדים שאין להם מזל כמו שלך. מצבם רע. כן, אנטון למשל. מי זה אנטון? החבר הכי טוב שלי. תכירו אותו הערב, הזמנתי אותו. הזמנת אלינו ילדים? רק את אנטון. זו לא מסיבה לילדים. הוא ילד מחונך, אנטון? כן, מאוד. הוא יישאר עד 8:30 וזה הכל, בסדר? בסדר. הראש שלי. עכשיו תתני לי לישון קצת, כן? כן. טוב שחזרת הביתה, אמא. הלו, זה וולפגנג שוצה? כן, מי מדבר? אני מצלצל בעניין הפרס שזכית בתחרות שהשתתפת. איזה פרס? מזרן ים מתנפח. מה? מה אמרת? אתה לא מעוניין במזרן ים מתנפח? לא השתתפתי בשום תחרות, זו טעות. אנטון, אולי תבוא כבר. כן, הבן שלך אולי? מה? אין לי ילדים? גם לא אחד? לא, כנראה טעית במספר. רגע, אני... שלום, אנטון. שלום, פצפונת. אתה נראה יפה. היכנס. אווה, מה את עושה? הכפתור העליון לא סגור. זה חונק לי. לא חשוב. בוא נצא לגן, בסדר? Good evening, אני פצפונת. שלום פצפונת, nice to meet you. היכנסו. Thank you. שלום, good evening. גברת ליבואה, מר ליבואה, אני כל כך שמחה שבאתם. Hello, good evening. Good evening. אמא, זה חבר שלי, אנטון. ערב טוב, אנטון. Mrs. פוגר, this is for you. אומייגוד, זה כל כך יפה, thank you. תראי, גם אנטון הביא החזר. תודה רבה, עכשיו תהיי טובה ואל תפריעי לי, כן? Would you please follow me? בוא.
פצפונת, ידעתי תמיד שאתם עשירים, אבל כאלה עשירים? וואו. אם כל זה היה שייך לי, הייתי נותנת לך ולאמא שלך חצי לפחות. אנטון, תזכיר לה את זה כשהיא תהיה יותר מבוגרת. גם אז אני אגיד אותו דבר, זה בטוח. כבר אין לי סבלנות לחכות לזה, מותק. מותר לשחות בבריכה? לא עכשיו, אני פוחדת שאמא תכעס. פעם אחרת, טוב? את יודעת מה? תארי לך. ברמזר היה נחמד אליי היום. לא תנחשי מה הוא אמר לי. לא, ספר לי. הוא אמר שהוא מחזיר את המכתב ומבטל את הנזיפה, ושהוא לא כועס. שיגעון, לא? כן, בטח. הוא נחמד. תראה, אמא שלי. או. כן, תודה. אני שמחה מאוד, אבל אתה יודע שצריך בשביל זה לעבוד בשדה ולקצור את התבואה. לעבוד בשדה? איזה רעיון מוזר. כדי שיהיה קמח. תחזיק רגע. אולי תעשי סלטה באוויר, זה בריח מהאוכל. Excuse me? או, את באה מארץ זרה. Do you speak English? No problem. Maybe you want to make a somersault. What? המבוגרים האלה מצפים שאנחנו נדע לעשות הכל. לקרוא, לחשב, לכתוב, אבל הם לא מסוגלים לעשות את הדבר הכי פשוט. די, פצפונת, אל תהי חצופה כזאת. אורחים ידידים יקרים, הייתי רוצה להראות לכם עכשיו תמונות מווגדוגו שצילמתי. עכשיו אמא תציג את השיקופיות שלה מווגדיגי וגדוגה. תגידי, איפה יש כאן בית שימוש? פשוט מאוד. לך שמאלה, ימינה, אחר כך ישר, תעלה במדרגות, תרד במדרגות ושוב ימינה. הבנת? לא חשוב, אני כבר אסתדר. הופלה, זו הייתה התנגשות. ממה אתה בורח בבעלה כזאת? אנטון! אנטון! איפה אתה? אוף, הוא טבע בשירותים או מה? תגידי, זה חדר העבודה של מר פוגש שם? תרשי לי להעיף מבט? לא בא בחשבון, קרלוס, אסור לך להיכנס. מה זה מעניין אותך כל כך? היי, שלום, אנטון. לאן אתה ממהר? עוד מעט יגישו גלידה מצוינת. אולי בגלל זה הוא בורח. נמאס לו לראות גלידה. בואי, מתוקה שלי. אף פעם לא גרתי בבית כזה. זה בטח נורא מרגש. אנטון, בוא לשחק כדורגל. לא, אין לי חשק. בטח, את כבר הולכת?
אמרתי להיום. שלום? כן? מי זה שם? סלח לי, אפשר לשאול אותך משהו? זה תלוי, מה העניין? אתה יכול להגיד לי כמה זה שווה? למה אתה שואל? אני רוצה למכור את זה. אתה קונה דברים? איפה השגת את זה? מישהו נתן לי. להגיד לך כמה זה שווה? משהו כמו 2,500 מרק. זה מה שזה שווה. ואם במקרה סחבת את זה, אני אתן לך עצה ידידותית. תחזיר את זה. לפני שמישהו ירגיש. ושלא יראה אותך כאן יותר. אנטון? כן, אמא. סוף סוף חזרת. בואי, אני רוצה להראות לך משהו. טטה, מה דעתך? פשטידה ממולאה הכל טוב, ואחר כך גלידת וניל ודובדבנים. יופי, אמא. אנחנו חוגגים, כי היום אני מרגישה שבאמת הבראתי. חתול בלה לך את הלשון או מה? קיבלת ציון גרוע? אתה יכול לומר לי. אתה פוחד שיכעס עליך? אני לא פוחד, וחוץ מזה קיבלתי ציון טוב במתמטיקה. יופי! מה זה? מה יש לך שם? שום דבר. מה זה? של מי זה? זה שלי. שלך? פצפונת נתנה לי מתנה. אז תחזיר לה בחזרה. זה יקר מדי, לא נותנים מתנה כזאת. אני לא יכול. למה לא? אתה גנבת את זה? אמא, תוכלי לנסוע לים להבריא. תוכלי שוב לחזור לעבודה. זה שווה 2,000 מרק. לאדון פוגי יש המון דברים יקרים. הוא בכלל לא ירגיש שזה חסר. אנטון, תחזיר את זה מיד. לא! אני לא רוצה! גנבתי את זה רק בשבילך כדי שתסעי לים ותבריאי סוף סוף! אתה גנב, אנטון! ילד רע וגנב! אז תמותי! תישארי חולה ותמותי! כן? סלחי לי, שמי אלי גסט ואני אימא של אנטון. אנטון? כן, אנטון גסט, הבן שלי. אנטון, החבר של ביתך לואיזה. פטפונת. כמובן, כן, אנטון. רציתי, הבן שלי... אפשר להיכנס, גברת פוגה? בבקשה. שבי בבקשה. תודה. סלחי לי שאני לא מציעה לך כלום, אבל אני ממהרת קצת. מה הבעיה? רציתי להחזיר את זה, זה שלכם, נכון? בהחלט, קיבלתי את זה מאבא שלי. איך זה הגיע אלייך? הבן שלי, אנטון, אנחנו במצב קשה כרגע, ואני חושבת שהוא רצה לעזור לי. אז הוא פשוט לקח את זה מאיתנו? כן. את מבינה, כשהוא ראה מה שיש כאן, אני בטוחה שהוא לא התכוון. לא התכוון? אבל איך אפשר לקחת בלי להתכוון? כפי שאמרתי, הוא רצה לעזור לי.
מצב קשה של אחד עדיין לא נותן לו זכות לקחת ממישהו אחר שמצבו טוב יותר, נכון? את חושבת שאני לא יודעת? אולי כן, אבל הבן שלך לא יודע. אני בטוחה שכל גנב יגיד שיש לו סיבה טובה לגנוב. אנטון רק ילד. ולכן מוטב שתשגיחי עליו. אבל הוא חייב לעבוד בבית קפה במלצרות, אז איך את יכולה? מה הבן שלי עושה? אם את זה לא ידעת, כלום לא מפתיע אותי כבר. פצפונת סיפרה לי. גברתי, את מחמירה מדי. לא באתי להצדיק את המעשה של בני, אבל הוא לא פושע. מה שהוא עשה היה בלתי מקובל, ולכן באתי הנה להתנצל. אני מצטערת להתראות. להתראות, גברת גסט. מובן שאני לא רוצה שתמותי, ואני מצטער על זה שאני גנב. לכן אני הולך לחפש את אבא. אני יודע שהוא עדיין חי, כי שמעתי אותך מדברת איתו בטלפון. כשאמצא את אבא, נחזור לחיות יחד. והכל יהיה יותר טוב. שלך, אנטון. פצפונת, אל תטרקי את הדלת. אני אגיד לך מיד, את סתם אישה רעה! מה אמרת? ואני לא יכולה לסבול אותך! מה? את מתנהגת כמו מכשפה זקנה! מה קרה לך פתאום? אני לא מבינה איך את מעיזה לדבר אליי בחוצפה. כמו שדיברת קודם אל גברת גסט, זה היה לא צודק! היא באה להתנצל ואת סתם העלבת אותה! הבן שלה הרשה לעצמו לעשות מסע קניות אצלי בבית. את המצית הזה נתן לי סבא, את יודעת כמה הוא שווה? את מעמידה פנים שאכפת לך מאפריקה והילדים המסכנים, אז בואי ואגיד לך, את נחמדה רק שיש עיתונאים וצלמים בסביבה, זה הכל. ואת לא מוכנה לעזור למי שצריך. אליי לא תדברי כך. דווקא כן, אני לא אשתוק. לכי לחדרך ואל תצאי עד שאבא יבוא. יצאת מדעתך? כל מה שאמרתי הוא אמת. סתרתי לו, מעולם לא עשיתי את זה, אני אשמה. בגללי יש לו בטח ייסורי מצפון. לא אסלח לעצמי אם יקרה לו משהו. איפה אבא שלו בעצם? הוא קיים בכלל? בדיוק. תגידו, יש לבמבינו הזה אבא? מה אתה מדבר שטויות, אידיוט? אנטון לא מכיר אותו וגם לא יודע איפה הוא גר שם. נכון, ואם הוא בכלל בחיים? אולי הוא ראה איזה מכתב? עם כתובת השולח. אז הוא חי? איפה באמת? נראה באזור ברלין. נסיעה מתחילה בדרך כלל בתחנת הרכבת. והמשטרה, לא כדאי שנודיע להם קודם? פצפונת ואני ניסה לתחנה בטוסטוס, וגברת גסט וג'ובאני ייסעו במכונית. על מה את מדברת? תביטו, המכונית נעלמה! היא חנתה כאן ועכשיו היא איננה. אנטון! Vivere da solo in questa grande città, ma il sole alle mie spalle per la via mi guiderà. Vado di qua, la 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 la, vado di là, la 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 la, vado di qua, la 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 la, vado di là, la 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 la, vado di qua. תביט! מה קרה? ילד קטן נוהג במסחרית שמימיננו. לא יאמן. לאיזה מצב הגענו? היי, מה איתך? תראי איך הם נוסעים, חותכים אותי! אתה יודע איך לנסוע? אל תדאגי, אני מכיר את הדרך! אנטון! אנטון! אנטון? אנטון! היי! אנטון!
סגור! אנחנו רוצים גלידה! אין לי לדעת. בטח מה שכל ילד נורמלי לובש. סגור היום! מכונית מסחרית בצבע תכלת בכיוון צפון. הנהג הוא ילד בן 10, אנטון גס. אני חוזר, אנטון גס. על הרכב כתוב גלידה איטלקית. כנראה הוא נוסע צפונה. אני חוזר, הנהג הוא ילד בן 10. נדמה לי שאני רואה אותו. כן, זה הוא! הקשיבו! זו המשטרה! הנהג במכונית המסחרית מתבקש לעצור בצד הדרך. אנטון! עצור מיד בצד הדרך! אנטון גס, עצור מיד! לאט, אחורה, כן, זהירות, עוד קצת, תתקרב, כן. מה זה המחסום הזה? אני רוצה לעבור! מה זה, משטרה? אתה לא יכול להקל. מה זה? מה אתם עושים? המסחרית הזאת שלי! מה זה? אני צריך אותה! איפה הבן שלי? למה אתה צועק? למה אתם לוקחים אותה? זה לא יעזור! היא שלי! הנה הניירות שלי, הנה! באמת, מה קורה? כמה זמן זה יקרה? לא לקרוא לי את האוטו, אני אקח אותו עכשיו! אנטון! אבל אני צריך אותה בשביל העבודה! מה קרה לך, אנטון? יצאת מדעתך? את כועסת עליי, אמא? לא. הנה אנטון! איזה שיגעון נכנס לך בראש? רציתי לחפש את אבא, כדי לספר לו שאת חולה מאוד, ושאין לנו כסף לרופאים. ורציתי לבקש ממנו שיעזור לנו. זו האמת, נכון? אבא שלי חי, אני יודע. תקשיב, ילד שלי. אנטון! אנטון! עזבי אותם לבדם. למה? חשבתי שמוטב לא לספר לך שאבא שלך בחיים. אני מצטערת, זו הייתה טעות. ואם אתה רוצה, ניסה לפגוש אותו. אבל אין לו אפשרות לעזור לנו. ואל תצפה ממנו למשהו. הדבר הכי טוב שהוא עשה אי פעם זה אתה. ועל זה אני אסירת תודה. היא אוהבת אותו. וגם הוא אותה?
לאט לאט, כן. איפה המפתחות? איפה המפתחות? הנה. ערב טוב, גברת צעירה. אולי את מוכנה לומר לי איפה היית? אמא לא אסרה עלייך לצאת מהחדר? אז מה? זו הייתה שאלת חיים. הבנתי. עכשיו זה נגמר, היכנסי לחדרך ואל תצאי עד הבוקר. ובלי טלוויזיה, ברור? תצפונת? כן. אמא ואני יוצאים מהערב, לורנס תישאר לשמור עלייך. כרגיל. מה אמרת? לילה טוב. לילה טוב. היא נראית עצובה. אני לא יודעת מה קורה לה, היא אף פעם לא הייתה כזאת. סליחה. באמת, תראה מה עשית. אולי אנחנו לא מקדישים לה די זמן. אנחנו? אתה מתכוון אליי. אני לא מקדישה לה די זמן, נכון? לעזאזל! אני מנסה להיות בסדר עם כולם, עם המשפחה, עם העבודה, עם החובות, אבל כשמשהו לא הולך, אני אשמה כמובן. כאילו אני חיה בימי הביניים. כל מה שאמרתי הוא שאת לא חייבת להיות נוכחת בכל אירוע. בתי הספר ובתי החולים הרי ייפתחו גם בלעדייך. התפקיד שלך בטקסים הוא בעיקר... חסר ערך? הוא בעיקר ייצוגי. כמובן זה עושה רושם טוב אם את מגיעה. אבל אני יכולה גם להישאר בבית. זה לא מה שאמרתי. היית בחול 14 פעמים השנה. אז מה? אני אוהבת לנסוע. רק זו הסיבה? את לא רוצה להיות איתנו. ואתה? מזמן פרופסור הינגל הציע למנות לך עוזר, אבל אתה רוצה לעשות הכל בעצמך. אתה עובד יותר מדי ואף פעם לא נמצא בבית. כמובן, אתה הגבר. את מקשקשת. בטח. לשלוח ילדה למיטה בלי ארוחת ערב. באמת, מתנהגים כמו פראים. איכלי, את צריכה לגדול. נו, פתחי את הפה. רק לטעום. באמת, זה טעים, בואי. אף אחד לא אוהב אותי. נולדתי סתם בטעות. את מדברת שטויות. אני אוהבת אותך, אפרוח שלי. אוהבת אותך מאוד מאוד, ואכין לך כל יום חביתיות מתוקות. עם רסק תפוחים. תהי טובה, יחלי. תראי שתרגישי יותר טוב. בגדול, ככה. אבל את מחזקת אותי חזק, את מוחצת אותי. הילדה המסכנה לא מקבלת אוכל כי אמא הענישה אותה. אני מבינה. גם את הטלוויזיה אסור לך להדליק? חשבתי שאת עצובה נורא. היא באמת עצובה, הפצפונת שלנו עצובה מאוד. כן, נכון, ואין לי מצב רוח לבדיחות שלה. ואיך בכל זאת נצחיק אותה? ברטה? בלילה מיסטר פטר לא רואה ממטר, במקום דבק בטעות שפך לו קטשופ בחמוד, והרוחות אשר בבית לא נדבקו אף לא כזית. אז כשהוא בא בבוקר לא היה לו מה לראות,
רוח מבואסת, קטנה ולא נתפסת. פטר אז התרתח, זה כלל לא משמח. אין רוחות ואין שדים, יצרני הדבק אשמים. כדי להיות בטוח, הוא קפץ על השטיח. אך המסכן לפתע נדבק, אוי איזה קטע. הרוחות צחקו כהוגן, איך הוא השליך שם עוגן. מי קשר כאן קשר? ליקוד את מיסטר פטר. אז מי קשר כאן קשר? ללכוד את מיסטר פטר. היי ברטה, את יכולה להרוויח כסף אם תשאירי בתחנת הרכבת. מה את יודעת? שתינו נתעשר ממש. נו, désolé. Je suis occupée ce soir. כן, אני עסוקה הערב. הם יוצאים. מה אחרת? לא, מה אני יכולה לעשות? נו באמת, אל תהיה כזה. Avant de partir, tu vois, de rentrer à Paris, j'aurais bien voulu partir en vacances avec lui, tu vois, rien que tous les deux. Parce que tout le temps, il est avec ses copains et tout ça, moi je le vois jamais toute seule, tu vois. Et je sais pas s'il y a deux. כשהאביב בזה נפלא, מלקקים גלידה, שוב יושבים בחוץ בשמש, ועל האף צומח נמש. ג'ובאני מסתר כיסאות, הוא מקבל את ההזמנות, מידות החום כבר מטפסות, לשמחתם של הלקוחות. שירי! תסתכלי איך את אוכלת, ככה אמא לי אומרת, הגלידה כבר מטפטפת, קחי מפית את מתלכלכת, אז הזמנתי אורנג'ינה, בשביל הגברת סיניורינה, ועוד מנה של שוקולד, אבל רק כדור אחד, למוקה טעם יש ממש כמו קפה, בצבע הווניל לבן כל כך יפה, תוצדה הכי טעים מהפירות, והלימון עושה שיניים לבנות. והלימון עושה שיניים לבנות. וזו התגשמות חלום, לאכול גלידה כל יום, לכן אזמין
שיניים לבנות. היי, בוא נראה מה קורה פה. והלימון עושה שיניים לבנות. אתה חושב שכדאי לספר להורים שלה? היא לא נורמלית. $85, $86, $87, 87 מרק, והכל בשביל שיר אחד. וואו. שלום. שלום, נו. לא, עזבי את זה. זו העבודה שלי. כשעוזרים לי אני מרגישה זקנה וחסרת תועלת. את יודעת מה החלטתי? מה? אני אהיה זמרת. יפה, מפורסמת ועשירה. ואת תטפלי בילדים שלי. פצפונת, די. יש לי כבר סחרחורת. סחרחורת, לברטה יש סחרחורת. אני רואה שהאוכל טעים לכם. מה דעתך שנלך אחר הצהריים יחד לגלידריה שלך? את רוצה לומר שיש לך פנאי? כמובן. ככה פתאום? באמצע השבוע? פלא פלאים, האמא והבת הולכות יחד לאכול גלידה. לא רצית לדבר עם פצפונת? כן, נכון. מה קרה, אמא? על מה רצית שנדבר? אז ככה. בבומביי, זה בהודו, יש הרבה אנשים עניים. הודו היא אחת הארצות העניות ביותר בעולם. בדיוק. הרבה מאוד ילדים לא זוכים לחינוך ראוי, כמו אצלנו, כי בגיל צעיר הם חייבים לעזוב את בית הספר ולצאת לעבודה. זה עצוב מאוד, קצת דומה לאנטון. נכון, זה עצוב. מה רציתי לומר? כן. אז ארגון הסעד שלנו הקים בשנה האחרונה 2 בתי ספר חדשים, שבהם הילדים העניים לא רק לומדים, אלא גם מקבלים ארוחה חמה ומזינה. באמת יפה מצדכם. אני שמחה שאת חושבת כך. נשמע את ההמשך. אמא לא סיימה עדיין. כן, אבל זה היה הכי חשוב. החלק השני הוא שבקיץ אצטרך לנסוע לשם כדי לבדוק את המצב ולראות אם הם זקוקים לעוד כסף. זה תמיד מעניין לנסוע להודו. ומה תעשי שם? עורכים לכבודנו קבלת פנים גדולה וחגיגית. השגריר הגרמני יבוא ותורמים בינלאומיים שנתנו כסף ואישים ידועים מכל העולם. וגם אמא שלך תהיה, כמובן. הלגה וסטפני ממועדון הברידג' יבואו. וכולנו נתאכסן בפנימייה של בית הספר. זה לא מרגש? בגלל מסיבה את נוסעת להודו. אבל נוכחותי שם חיונית. והחופשה שלנו? לא אמרת שניסע בקיץ כולנו יחד? את ואבא תיסעו לי שבועיים לבית בחוף הים. זה יהיה נחמד. אבל הבטחת לי שניסע הפעם יחד. כל המשפחה. לפעמים דברים לא מסתדרים כמו שרוצים פצפונת. אז אני באה איתך להודו. מה פתאום? בהודו חם מדי. חוץ מזה, קבלות הפנים האלה ישעממו אותך. במקום זה תקבלי קלטת וידאו. אני לא רוצה שתיסעי להודו לבדך. אני רוצה שנהיה כולנו יחד. הבטחת לי בפירוש. פצפונת, זה למטרה טובה. למען ילדים עניים. זה סתם קשקוש, אמא. הילדים לא חשובים לך. כל מה שאת רוצה זה רק להראות את הכובע החדש שלך. ואתה נותן לה לדבר אליי כך? למה שאעניש אותה? היא צודקת. מישהו רוצה גלידה? אנטון! היי, פצפונת! מה את צועקת? אמא שלי שכבה לנוח. אבל עצוב לי להיות לבד. בסדר, תעלי. אני שמחה שאתה בבית. הייתה לי מריבה איומה. עם אמא שלי. תגיד, אנטון, איפה הסלון שלכם? אין לנו. יש רק 2 חדרים, של אמא ושלי. אני צמאה נורא. אם ברטה הייתה רואה את זה... התכוונתי ללכת לסופר לקניות. תמיד צריך שיהיה אוכל בבית. לקניקיות, גבינה, לחם, בשר. אתה יודע מה? נמלא לך את המקרר.
היי, בואי לשם! תראה! וואו, זה בטח טוב. אולי את זה? מה דעתך? גם זה נראה טעים נורא. וגם זה. יו, תראי את זה! אתה רוצה נקניק? איזה גודל! וואו! לראות, אני מתפוצצת. גועל, נפש, איזה בלגן עשית? מה? תאכלי טוב ותהיי בריאה. הייתי רעבה כמו סוס. די. צריך גם לאכול את עוגת השוקולד לפני שתתקלקל. תכף תראו משהו. זהו? תגידי, פצפונת, מאין היה לך כסף לשלם על הכל? עבדתי והרווחתי, אדון גמל. עבדת והרווחת. באיזו עבודה עבדת? עבדתי, עשיתי הצגה. איזה מותק. אומנית, היא ממש אומנית. כמה נחמד. אני הכי יפה כאן עם הקרניים הגדולות והמסועפות שלי. לא ראית כאן במקרה ארנב קטן? כן. יופי. אני אוהב בשר של ארנב. עוף מכאן, זאב טיפש. גם הקרניים שלי גדולות ויפות כמו שלך, נכון אבא? כמובן, בן שלי, כמעט. בהחלט, בהחלט. מה הוויכוח שמתנהל שם למטה? מפה כולכם נראים כמו נמלים קטנטנות. לפצפונת האומנית שלנו. לפצפונת. לילה טוב, מלאך שלי. חלומות מתוקים. מה שרים היום באופרה? על חייל אמריקאי צעיר שמתאהב בכל ליבו בנערה יפנית יפהפייה. ואחר כך? הם מתחתנים, ואז נולד להם תינוק. ארד מילדה שלי. לורנס נמצאת כאן וברטה תחזור מהסרט ב10. לילה טוב, אבא. ויזהר שלא תתעטש באופרה. זה עלול להעיר את השכנים. נשתדל. אבא? זה נכון שהילדים בהודו רוכבים לבית הספר על פילים? אולי. גם אני רוצה לנסוע להודו. נראית נהדר. תודה, להתראות. הכל יהיה בסדר. כבר מאוחר. תבלו יפה.
זה אתה, קרלוס? מה אתה עושה כאן באמצע הלילה? אווה, יש לך שמאלית של מתאגרפת. רציתי להפתיע אותך. את לבדך כאן הערב? כן, אבל אתה יודע שאסור לי להכניס אותך פנימה. אני לא רוצה להפסיד את העבודה שלי. מה כבר יכול לקרות? הרי את עוזבת בעוד שבוע. זה עניין של אמון, חמודי. הבטחתי. תפסיקי, יש לך הזדמנות לעשות חיים עכשיו. נקפוץ לבריכה, שנינו. ערומים. ערומים? וואי, ערומים לגמרי. אז בואי תלך לידריה. החברים עושים לג'ובאני מסיבת יום הולדת. תהיה שמפניה. אני לא יכולה להשאיר את פצפונת לבדה. מה יש? מה כבר יקרה לה? תנעלי את הדלת ובעוד שעה תהיי בחזרה. הרבה לפני שהבוסים שלך יבואו. אני לא יודעת. אבל אני יודע. בסדר, אבל חכה לי כאן ואל תזוז מהמקום. פצפונת. את ישנה. בבקשה, כרטיס לאמיל והבלשים. זה רק ב3 אחר הצהריים. באמת? אבל ראיתי ברחוב שלט פרסומת גדול. בדיוק, רק בהצגה יומית, ב3. עכשיו יש לנו הרוצח במסכה, ואחר כך אימה בחדר הילדים. סרט טוב דווקא. לא תודה. חדר הילדים שבבית מספיק לי בהחלט. סוכריות בטעם לימון בבקשה. 2.5. שהאביב בזה נפלא, מלקקים גלידה, שוב יושבים בחוץ בשמש, ועל האף צומח נמש. מה קורה לכם? אין לכם בית? תראו מי מדבר. נכון, הוא צודק. לא נותנים לך לאכול בבית? אבא שלך פשט את הרגל, אה? שירו איתי אם אתם רוצים. לא תודה, פעם אחרת. נכון, פעם אחרת. היי! חבל, במצב של מיתונה אנשים לא מבזבזים הרבה על תרבות. ואתה סתם גנב עלו. ההורים שלך הלכו הערב לאופרה. מאין אתה יודע את זה? יודע. אני מכיר את הזקנה שלך, היא כנראה די מפורסמת. נו? תקחי אותנו לבית שלכם ותתני לנו כמה מהתכשיטים היקרים שלה. נסכים גם לקבל כלי כסף. יצאת לגמרי מדעתך? שאני
אתן לך לפרוץ לבית שלי? אז אני אספר להורים שלך. מנסה לסחוט. אז לידיעתך, הם יודעים שאני כאן. סיפרתי להם. אני לא מאמין לך. אתה יכול לספר להם מה שבא לך. זה לא מפחיד אותי. אל תיגע בי! בוא נברח. כן, נברח מגן. מה קורה פה? פרחחי. זה מה שקורה כשההורים לא שומרים על הילדים שלהם. מי זה יכול להיות? הלו, בית משפחת פוגה? אפשר לדבר עם אדון דוקטור פוגה? אני מצטערת, אבל הם הלכו לאופרה. לכל הרוחות. סליחה? אני מתנצל, אבל יש לי משהו חשוב לומר. עוד מעט יהיה לכם ביקור. מקרלוס. מה פתאום? הוא גנב את המפתחות מהתיק של לורנס והוא מתכוון לפרוץ לבית. ראיתי את זה, הוא עוד מעט יגיע. אוי ואבוי לי. אז מה אפשר לעשות? קחי מחבת ותני לו על הראש. אני אצלצל למשטרה ואחר כך אבוא לעזור לך. אתה חושב שאני רמבו? אני סומך עלייך, ברטה. הכל יסתדר בסוף. לתת לו במחבת על הראש. הוא עושה ממני צחוק. כן, יפה מאוד, להתראות. כל טוב, להתראות. אני מקווה שניפגש. סליחה, אתם משפחת פוגה, נכון? כן, למה? אז אתה בטח אבא של פצפונת. זה לפחות מה שאשתי אומרת לי כבר 10 שנים. מדוע אתם מתעניינים? אתם במקרה חברים של אנטון? לא ממש חברים שלו. חשבתי שתרצו לדעת מה הילדה שלכם עושה בלילות. אני מציע לך להיזהר. אני לא אוהב דיבורים כאלה. אבל יש לי מידע מעניין. אני בטוח שבעיתון ישלמו לי בעדו יפה. הם דווקא אוהבים לכתוב על המשפחה שלך. למה אתה חותר בדיוק? אם תלכו לתחנה המרכזית, אז... קודם 100 מרק. נכון, 100 מרק. שתוק אמרתי. זה ממש טירוף. המידע הזה שווה 100 מרק? אתה יכול להיות בטוח. אוקיי, נשמע מה יש לך לומר. בסדר. אז בתכם היא ציפור לילה. וממש עכשיו היא שרה בתחנת הרכבת. את כל השאר תגלו בעצמכם. בהצלחה! בואי מהר, זה לא רחוק מכאן. בואי. אני לא יכולה, זה... את באה? רגע, יש לי עקבים גבוהים. אאו! אאו! ככה. הכל מוכן. אל תרוץ. ריכרד. מהר, בואי.
אותו. עוד לא גמרתי איתך. וואו, זה כמו בסרט מתח. מדליק. בואי, לורנס. ערב טוב, רבותיי. לא יאמן. אני רואה שטיפלת בו בעצמך. היא הגברת הנכבדה. גאה להציג את ברטה הגדולה, טבחית וחברה טובה. אתה נורמלי? איך העזת לעשות לי דבר כזה? די כבר. יש לי משהו בשבילך, המחבת הזה חובט נהדר. די, הכל כואב לי. עזבי אותו. המסכן כבר חטף כהוגן. אפשר להציע לכם משהו לשתות כדי לחגוג את הניצחון, וצריך לחכות שהאדון והגברת יחזרו הביתה. אם אספר איך זה קרה, אף אחד לא יאמין לי. מאין זה מגיע? צפונת! מידות החום כבר מטפסות. למען השם, מה את עושה כאן? איך את נראית? מה קרה לבגדים שלך? כשנראים כך מקבלים יותר. מה יותר? מה? כסף! בשביל מה לך כסף? אני לא תופסת מה קורה. חרקים, מה זה דווקא כיף? מספיק עם השטויות. אני רוצה לדעת מה את עושה כאן. לבדך באמצע הלילה? אני חייבת להרוויח כסף. אתה לא רצית לתת לי. כן, אבל בשביל מה את צריכה כסף? לא חסר לך כלום. זה לאנטון ולאמא שלו. היא זקוקה ל1,000 מרק בשביל לנסוע לים להבריא. לגברת גסט יש לה יש לה ברונכיטיס. זה איום ונורא מתוקה שלי. איום ונורא? אני דווקא נהנית. כולם מוחאים לי כף. אל תבכי, אישה יפה, הילדה שלך נמצאת בידיים טובות. תוריד את הידיים שלך מאשתי. תשאירי לי קצת. Doch mir wird heiß, wenn du ganz nah mir bist. Wenn dein Mund mich küsst, dann tu ich so wie ein Eskimo. Doch nach 24 Küssen auf der kleinen Bank im Mondenschein, da wirst du es endlich ansehen müssen. מה עושה אצלנו המשטרה? הלילה הכי נורא שהיה לי בחיים. למה? האופרה הייתה גרועה? ההזקה כנראה התקלקלה ולא פעלה. מה לעזאזל קורה כאן? אני חיית פרא, והיחידה המובחרת הזאת התגברה עליי. אנטון! אנטון! הוא שוב כאן! הייתי צריכה לנחש שהוא מעורב בפרשה הזאת. בסדר, מה קורה פה? הרשו לי להגיד משהו. הילד הזה, אנטון, הציל את כל הרכוש שלכם. הוא צלצל בזמן והזהיר אותי. אז הכנתי לגנב קבלת פנים עם המחבת. אנטון ראה משהו חשוד ודיווח לנו מיד. כן, ובמקום לבזבז זמן עד שתחזרו, עשינו לנו מסיבת ריקודים. אפשר לומר שהוא הציל לכם את הבית. ואת הרבצת לגנב על הראש? כן, על הראש במחבת. זה כלי נשק מצוין. אז אני מבין שאנטון מנע מהגנב הזה לנקות לנו את הבית, כן? בדיוק. בדיוק. סלח לי, מר פוגה. כן, זהו בדיוק. ותדע לך שאף פעם לא סבלתי אותך. זה ממש שובר לי את הלב. אני מבינה שעשיתי לך עוול. תודה. תודה על זה שהזעקת בזמן את המשטרה. תודה. זה בסדר, הרי פטפונת חברה שלי.
ועל כך היא יכולה להיות גאה מאוד. מה היית עושה בלי כל התכשיטים שלך? רבותיי, אפשר לסלק מכאן את הטיפוס הזה? הוא עולה לי על העצבים. טוב. ברצון. לילה טוב, גברתי. כל טוב. היי, לורנס, למה את שקטה כל כך? איך יכולתי ליפול על אידיוט כזה? אהבה כנראה סנברה אותך וראית רק את התחת היפה שלו. פצפונת? נסי אותך הביתה. היי, אני באה איתכם! אנטון, היית נהדר. כל הכבוד לך, ברטה. אתה יודע, אופס, כשמודיעים לי בעוד מועד, אין לי בעיה עם פורצים כאלה. ילדונת, תראי מה קיבלתי. 65 פניות מכל העולם. את מעדיפה אופר ממלזיה? או מוונצואלה? והנה אחת מגרינלנד. קחי, את יכולה לבחור. אני לא רוצה שלורנס תעזור. עברה כבר שנה והיא צריכה לחזור. היא בוודאי תירשם לאוניברסיטה. היא רוצה להיות זמרת. רק זה חסר לה. בדיוק כמוני. נדון בזה כשיגיע הזמן. גם אז אני אעשה מה שאחליט לעשות. אמא? את מוכנה לעשות לי טובה גדולה? זה תלוי מה. תגידי לגברת גסט שאת מצטערת על הכל. למה את מתכוונת? את יודעת למה אני מתכוונת. המצית שאנטון לקח מפה. לא דיברת אליה יפה, והיא בסך הכל באה כדי להתנצל. נכון, אבל הילד בכל זאת עשה משהו לא טוב. אבל הוא התחרט מיד. הרי את יודעת שאסור לגנוב. את מכירה את האמרה, מודה ועוזב ירוחם. ילדונת, אם יודעים להבחין בין שלי לשלך, לא מגיעים למחשבה לקחת. עכשיו תקשיבי היטב, אנטון הוא לא פושע. נכון, הוא עשה טעות, אבל כולנו טועים לפעמים. אולי אני לא צריכה אופר חדשה, אני צריכה אמא חדשה. יפה מאוד. טוב, אני מבינה. הייתי נוקשה עם גברת גסט. ואנטון הוא באמת נער חמוד, זה נכון. אז תלכי לראות אותה? כן, אלך אליה ואתנצל. את עוד רוצה להחליף אותי? לא. עכשיו אולי כדאי שנצא מהמים הקרים? לא. לא? לא. אני רוצה שתחטפי הצטננות וחום גבוה, עם שיעולים ונזלת, ואודם בגרון. ותרגישי כל כך רע, עד שתצטרכי לשכב במיטה, ולא תסעי לשום מקום. את כל כך בודדה. כן, אמא. בודדה כשאת לא איתי. יקרה שלי. תינוקת גדולה שלי. תודה. הכל בסדר? אבא מחנה את המכונית, ואמא נכנסה להציץ בחנות לתכשיטים. זו אמא שלך. זה מה יש. אבל רק אחת, זה נגד הפחד שלי מטיסות. תהי זמרת? אולי. תזכרי אותי כשתהי כוכבת? אולי, ואת תשירי ברקע שלללה עם להקת הליווי שלי. תאהבי אותי גם אם לא אהיה זמרת מפורסמת? אולי. אתגעגע אלייך פצפונת. ואני בכלל לא. טוב מאוד. פצפונת, את מוכנה לעשות לי... אוי! אוה. אני לא רוצה אופר חדשה. מה את עושה שם? המים נפלאים, כדאי לך. עכשיו? באמצע הלילה? למה לא? אם אינני טועה,
הפעם האחרונה ששחית הייתה ביום ההולדת השני של פצפונת. פצפונת מדאיגה אותי. למה? היא פתאום חצופה כל כך. יש לה דעות משלה. בלב חם ורחב. את לא חושבת כך? אתם שניכם תמיד הייתם קרובים. פצפונת לא רוצה שנביא אופר. היא רוצה אותי בבית. מה את רוצה? אני לא רוצה שהכל יהיה תלוי בי. ושתמיד אני אהיה אשמה. זה די מובן. באמת? בהחלט. את כנראה כועסת שכולנו רוצים שתישארי בבית. שתוותרי על העיסוקים שלך, בעוד אני מתקדם ומצליח בעבודה. נראה לי טבעי שאת מרגישה שזה לא צודק. ושאולי לא תאהב אותי יותר. מה זה? כן? תחשוב שאני לא די מעניינת אם תראה אותי בבית, ליד אסירים במטבח, לבושה בסינר? זה דווקא עשוי להיות סקסי. אתה סתם מאצ'ו, כמו כולם. את יודעת מה עשיתי היום? ביקשתי מפרופסור הינגל להביא עוד קרדיולוג למחלקה. יש עליי עומס עבודה גדול. אני רוצה לחזור הביתה מוקדם יותר. אתה לא חולה? אני לא חושב. יש סיכוי שניפגש מדי פעם בבית? אין ספק. וחוץ מזה, מי נוסע בקיץ להודו? יותר מדי חם. כן, נכון. החום. Grazie, signora. Arrivederci. עשית כבר את השיעורים? כן. שלום. שלום. קרה משהו? בלט פתאום את הלשון. Allora, una coppa innamorata, אמרתי. avanti, avanti. אני שמחה לראות שהבראת. כן, תודה. אפשר לדבר איתך ביחידות? כמובן. שבי בבקשה. תודה. תשתי משהו קר, גלידה. מנה קטנה תות שדה ואספרסו, בבקשה. טוב. רציתי להתנצל. אני מצטערת שהתנהגתי עלייך לא יפה. אמנם אנטון לא היה בסדר. צודקת, ואנטון יודע את זה, האמיני לי. אנטוניו, איזו מנה עלובה לאמא של פצפונת. אלורה, תן לה תוספת. הופלה! זו מתנה מקרלוס. פרגו, סניורה. גם האספרסו יגיע בדרך האוויר? אוי, האספרסו, הוא עוד במכונה. אמרי לי, מה אתם עושים בחופש? אנטון כמובן, וגם את. שניכם יחד. לא הרבה. אולי יש לך את אנטון לקייטנה, רק אם הוא יסכים. אולי לים הצפוני? פצפונת! פצפונת! אנחנו נוסעים! פצפונת! כולנו נוסעים יחד! פצפונת! נוסעים לים הצפוני! מה עשית? אתה לא יכול להיזהר. עכשיו אתה נראה טעים במיוחד. פצפונת, אנחנו נוסעים יחד!
בוא הנה, לאן אתה בורח? נראה אם לא שכחתי. עכשיו את. לא. בואי לשחות איתנו! אני לא יכולה! למה לא? כי אני כל כך מאושרת. מה? כן, שכחתי לספר משהו. ריקי וצ'רלי רבו ביניהם על 100 מרק שהם סחטו מאבא שלי. זה שלי, לא מגיע לך זום! ובסוף הרוח פשוט העיפה להם את השטר. שלי! לא! לעזאזל, עכשיו איבדנו אותו. אתה אשם בזה.